שי מתן, תעשה איזה משהו חמוד. אבל את ולוגרת כפרה עליך, צריכה ללמוד להצטלם מכל הכיוונים. אני יודעת איך לעשות, יש זוויות. לי למשל אין את הבעיה הזאת, אני מכוער מכל צד. הוא מכוער משני הצדדים. הוולוגים הראשונים אמרתי, בואנה, אולי זה פשוט לא הצד שלי, ואז ראיתי את שאר הוולוגים והבנתי שפשוט... שלא משנה מה זה קשור. אני לא יודעת אם זה ייסגר לך לרמותם. זה לא ייסגר לך לרמותם. בוא, היא כן האחי. קניק, הנה, נסגר. אתה רואה? יש עוד איזה. אם הייתי יכולה לצאת כמו חתיך מדי? לא, זה שקוליות, אני לא אוהב. ייקח לי זמן להתרגל אליך. I got broads in Atlanta. זאת האיידולית של מתן. זאת הדוגמנית נשק. כן. שווה. אנדרסטייטמנט של השנה. היא שווה, היא בסדר. היא שווה. תצאי מפה, תצאי, תצאי. לא, לא, תצאי פה. את לא תסיעי את שמה לשם. שלא תכנס אליו יותר לבית. היא מלכלכת על בחורה שממוקצת בנשקים. הפרצוף שלה לא כזה מיוחד. אני נטרלי, אני חייב להישאר נטרלי. אבל ליקוסית רצה. אמרה מטרת קרטון הבאה של אורין ג'ולי. טוב, מה אתה מתכוון לעשות בשביל לפגוש אותה, מתן? מה אתה רוצה שאני אעשה? שלח לה הודעה. איזה דבר שלך? שלח לה הודעה. אני מאמין שהיא מקבלת אלפי הודעות. יש לי הצעה לקמפיין. אני רוצה לרשום לה. חייבי את המספר שלה. שאני אעביר אותך הלאה. יצאנו להיחסם באינסטגרם. אם היא תדע כמה אתה מצחיק. אני רוצה לראות! הצעה לקמפיין. יש לי הצעה לקמפיין בשבילך מעוניינת. אם היא עונה לי, אני מי. אני לא יודע מה להגיד. איזה קמפיין? סתם שיקרת, אני לא יודע, אני אוהב אותך, ביי! נו, איך החדר? תעשה לנו סיבוב בחדר של הספה שזכיתם ביום שישי. עד עכשיו יש לנו משל. ליזה, שלום לך! אני שמח שאתם עניינות. רגע, זה היה שווה את זה? להתחרט על זה שהבאנו את זה לכם ולא לקחנו את זה אני ומתן? וואו, איזה פייסטה מיותר. קיצור, אני עדיין לא השתקמתי, לא התאקלמתי מאתמול. אני חושב שאני בן אדם חרא, אני חושב שלא מגיע לי כלום. אחי, הוא התעייף מלנסות. אני חושב שהוא אמר עליך כמה דברים נכונים, וכמה דברים טיפה יותר נכונים, זה הכל. לא נכון, אני בן אדם טוב. גל, אתה חושב שאני עושה הכל בשביל רייטינג? חד משמעית, כן. ואתה? אני עושה הכל בשביל רייטינג? תכלס, כן. חושבת שאני עושה הכל בשביל רייטינג? מה הולך פה? אני הולך מפה, רק אל תשכחו להירשם לערוץ. תגידו שלום לזיו! זיו שיחק ניצב בכמה סדרות, מי שמזהה שלא יהיה מופתע. יאללה, תפוח לימון נשמע לי מגניב. הכל פה מוזר. אני אגיד לך למה המקום הזה כל כך שומם, אחי. כן, פה אף אחד אף פעם, פתאום אנשים באים, דבר איתם וזה. הם לא רגילים לפתח פה אינטראקציות. יש פה וייב מוזר, נכון? יש פה וייב שמישהו נרצח פה פעם. כן! תזמי. אני לא מבין למה כולם אומרים שאני עושה את הכל בשביל רייטינג, כאילו... זה כל כך לא נכון. לא, לא, לא. איזה בלגן אתה עושה. גם אני לא מבין למה כולם אומרים שאנחנו עושים הכל בשביל רייטינג, באמת, זה לא... אתה מטומטם. למה לא צילמת אתמול מתן? היית בסטלה חרבות של אבא בבר מצווה, זה למה לא צילמת את זה. אתה היית אתמול מסיבת וילה מטורפת, ואני לא צילמתי כלום, כי אני יותר מדי נהניתי. לא מאמין שנהניתי, חברים, אני לא מאמין, אני מצטער. יש מגבת של סער. אתה מרים מלא מלא קרמבו עם בקבוק שתייה? מגבת. וואו, כוס בתוך כוס. אתם יכולים לנחש מה זה היה? טריק של ברמן, אם תשים צ'ייסר בתוך כוס ואז... ואז זה הורס את הכיף לכולם. סער, בוא תעזור לי רגע, בוא, זה יד אחת. והיד השנייה תמיד עם המצלמה, אז אני... וגם תיעד. יאללה, סבא, מה איתך חוץ מזה, גל? לא, אבא, אני טוב, לפעמים שאני משלם לי, אני שוכב על הרצפה, אני באמת שאני חשופית. מה? אני צריכה לבשל, אז בשביל לבשל, צריך לשלוט את הכלים. כל כך יסודי, אחי. שני בגטים הולכים ברחוב, רואים פתאום חלה בוכה. זה הזמן לצאת לשני סיגריה. היא הייתה חולה! היא הייתה חולה, אתם לא הבנתם! קמתי בעשר בבוקר, ראיתי את מה שקורה פה, אמרתי לי ישר הכל למתן. רונה, את ממש טובה, רטוריקנית. איך שהיא קמה? בקיס של אמר! זה חיכוי של רוני. טוב של רוני כשגל במטבח. אני אעשה חיכוי של גל. די, עזבי אותי, די, רוני, רוני די. כמו לחדר. אולי אני אשים לכם רעל. מי בישל ברבק אתמול? נדיבי. כל כך אופייני, נדיבי. עשה פסטה. חריפה. וואו, רונה, הצ'ילי שיש לכם פה, חריף. ראית אותו מבשל כשהוא מסטול? יש היסטורי של זה. באמת? אני אשים את זה. מה חסר לך? יש לך פסטו? איזה גרבניות, מה עוד חסר? אני אעזור לך, נדיבי. חריף, משהו שייתן חריפות. וואו. נדיבי זה קרם ידיים, מה עושה פה קרם ידיים? אני לא יודע, אחי! איך היה לך אתמול? כיף. כן? כן. וזה הפרצוף הזה עוד, יחשבו ששכבנו. לא, לא. בוא נגיד שאם היינו שוכבים לא היה לך כיף. לא, בשלב מסוים לא ראיתי את ליאל, הנה, למה? אתה יודע מה קורה לליאל שהיא מגיעה לפה, ואז היא פתאום נעלמת, אתה יודע מה היא עושה? עושה חיקוי של ליאל. חיקוי של אינסטגרמרי. יש לי רעיון לסרטון, תקשיב. אני נכנסת ל... לא, בעצם תיכנס אתה. תקשיב, תקשיב, תקשיב.
עושה אותי שטוחה רצח, אני מה זה עמוקה, רק שתדעו לכם. זה לא נעשיתי, זה הגנטיקה מאמין. אינסטגרמרית שטחית. לא נדעו. זה כל כך לא נכון, השטג שמו את הפה, השטג מלשינה, השטג קלורות תלכו ממני. יופי, מעולה, טוב, את רעבה? כן. היום מפינתנו, אל תדחוף לי מילים לפה. מתן, אתה מוכן? בואו נזמין פיצה. שלום רמת חן אור יהודה, אני רוצה לזמין פיצה בבקשה. שפשפת. הגבינה היא לא סינתטית או משהו, פעם קודמת זה עשה לי שפשפת כזאת. מה פתאום? אוקיי, סגור. מין שפשפת, כאילו תחושה מוזרה כזאת בבטן וב... לא יכול בחיים, גבינה מוצרלה. סגור, וזה פיצה כאילו גדולה יחסית, לא עכשיו פיצה חמצוצים כזה. כן, אבל לא יכול להיות שבחיים קרה כזה דבר, הם אצלנו. הבנתי, אין בעיה, לא, אנחנו מזמינים הרבה אחי, באמת טעים רצח עם כל הרטבים המיוחדים שלכם אחי. דייתי, אבל אני, יש לי בעוד קשב ריכוז, אני צריך את הלין, אחי. אני רוצה שני מגשים, אחי. חצי פטריות. ספה נפתחת. כן. ועל הפיצה השנייה. דור, סגור עכשיו את הספה הנפתחת, אחי. תעזור לי שנייה. מה אתה רוצה למגש השני? שקדים. יש לכם שקדים? לא, אני. הבנתי. כיף כיף. יש לכם שם חטיפים אולי? זה מגיע מזה כיף כיף או משהו כזה? יש לך גלידה בטעם כיף כיף? מקופלת? וניל, אני אקח וניל. אין סוף. אוקיי, טוב, אוהבים אתכם אין סוף. טוב, 166. תודה רבה אחי, ביי ביי. יואו! זה היה מזרע. וואי, זה היה מדהים. אמרת את זה והוא כזה, טוב. אוהבים אתכם אין סוף. טוב. הוא לא רגיל לקבל את כמות האהבה הזאת. אני האמנתי. רגע, רגע, יש לי מקומת, אני וואטה! זה היה ענק, זה היה ענק. תעזבי את הפלאפון, אינסטגרם עדיף. סליחה, נכון, בסדר. יואו! מה נתפסת לגלידה, ליאל? תקשיבי לי טוב, זה הרטבים הכי טעימים שתאכלי בחיים שלך, ליאל. וואי, יש איזה תרח של הרוטב של סבתא שלי. ליאל, יש מצב שזו סבתא שלך? זהו להם חברים, אני סיימתי את הוולוג שלי, אני מקווה שנהנתם ואני מקווה שחויכתם. הודעה חשובה חברים, ביום שלישי וחמישי לא היה לוולוג, כי מיום שני עד חמישי אני נמצא במילואים, אני זומנתי למילואים. ואין מה לעשות, זה מחובתי לשרת את המדינה, כמו שאתם יודעים. אבל אתם מוזמנים לעקוב אחרי גם באינסטגרם, שר קליזוזו, כי שר קליזו תפוס. גנבו לי את השם, נשתמש, ו... אני אעשה כל מה שאפשר בשביל להחזיר אותו חזרה, אבל נכון לעכשיו זה שר קליזוזו. תיכנסו, תעקבו, תצפו בסטורי. אני אקח אתכם למסע המטורף הזה שנקרא צבא. כיף מדי פעם פשוט להתרענן ולשבור את השגרה. אבל שורה תחתונה, רק ביום ראשון הבא יעלה ולוג, אז אני רוצה לאחל לכם שבוע טוב, ואנחנו נפגש בפרק הבא חברים. לאהבתכם. נראה לי שהתחלנו. פרויקט קליזו, בקרוב בהוט וידאו, הוט ויודי וגם בהוט פליי.